ולפני שאנחנו נתחיל, אז כיוון שאני נשאל כל פעם על החתולה, שזה בעצם חתול, בדיוק, אז החתול הזה אימץ אותנו, ולמעשה אחרי זמן שהוא פה התברר לנו שלמעשה הוא גדל אצל משפחה מאוד נחמדה כאן בשכונה, ומה שקרה, אני מכיר אותם, ומה שקרה זה שהם עברו דירה, אמנם גם לשכונה, אבל הוא סירב לעבור איתם, והוא החליט שהמקום פה עדיף לו, והוא חתול חמוד, הוא ממש אוהב אדם, הוא לא יכול לאכול אם אין מישהו סביבו, הוא לא יכול כשהוא שומע אנשים מסביב, אפילו רחוק, קרוב, שם הוא יהיה, אז הוא מאוד חמוד וקוראים לו פלפל. אנחנו מאוד שמחים, ממש במעבר חד, אנחנו מאוד שמחים לארח את רחל, פרופסור רחל אליאור. היא תספר למה השם של ההרצאה הוא לא משה רבנו, אלא משהו אחר, אני מניח, ואני בטוח שזה יהיה מרתק. אז תודה רבה שבאתם. שבת שלום לכולכם, אני מאוד שמחה לראותכם, כמה נחמד שיש ציבור כזה רחב ומגוון שבא לשמוע הרצאה בשבת בבוקר. נתחיל ממה שאמנון לא חלם עליו, נתחיל מהחתול, היות והוא דיבר על חתול. למה אין חתול בתורה? אין חתול בתורה. למה? משום שהחתול היה חיה מקודשת במצרים. במצרים החתול היה... ננסה שוב. אוקיי. התחלתי ושאלתי למה אין חתול בתורה. שומעת עכשיו יותר טוב? אני מקרבת את המיקרופון כמה שאפשר. לא נורא, שום, זה בסדר, אני קצת אעמוד ואני קצת אשב ואני מקווה שישמעו. פתחתי ואמרתי, היות ואמנון דיבר על חתול, למה אין חתול בתורה? לא בדרך מקרה. התורה מאוד אוהבת בעלי חיים וממיינת אותם ומרחיבה עליהם ומקטלגת אותם, אבל החתול איננו. ועל כלב נאמר, הצילה מיד כלב נפשי, מיד משהו יחידתי, כן? כלומר, הכלב נחשב חיה טמאה, החתול לא נזכר כלל, משום שגם זה וגם זה היו חיות בעלות משמעות מקודשת במצרים. החתול באופן מיוחד. התורה נכתבה אי אז בעבר הרחוק מאוד, אבל הדבר היחיד הוודאי שאנחנו יכולים להגיד, שהיא נכתבה מתוך תודעה אנטי מצרית מפורשת. מה יפה בעיני מצרים, רע מאוד בעיני אלוהי ישראל. מה מקובל וחשוב במצרים, פסול לחלוטין. וזה לא דבר מקרי, זה דבר עקרוני. התורה נכתבה כדי ליצור אנטיתזה לעולם המצרי, שהיה עולם מפואר, עולם עשיר, עולם תרבותי, אבל גם היה עולם של עריצות, עולם של בית עבדים, עולם של היררכיה, שיעבוד, סבל, שנחשבו כחלק מהסדר החברתי. התורה נכתבה כדי לומר שהסדר הנכון הוא חירות, לכן אנחנו חוגגים את חג החירות. הסדר הנכון הוא אוקיי, נחזור שוב, ננסה מי שלא ראה את פלפלת יושב לו על הכיסא. איפה אני אדאג לך כיסא? אבל זה באמת שווה צילום, החתול יושב לו על השולחן, יושב לו על הכיסא בניחותא. מכל מקום לענייננו, מדוע אנחנו חוגגים את חג החירות מזה אלפי שנים? אנחנו לא יודעים בדיוק כמה, אבל אנחנו יודעים שאנחנו ואבותינו וסבינו וסבי סבינו וסבות סבתותינו, כולנו חוגגים בחודש ניסן את חג החירות. עכשיו זו נקודה מצוינת להתחיל את הדיון שלנו.
כי מהו ההבדל בין היסטוריה לסיפור? אתם יודעים שבשפות רבות, בשפה הלטינית, באיטלקית, בספרדית, בצרפתית, היסטואר וסטורי זה אותו דבר בדיוק, אין שום הבדל. סיפור והיסטוריה אלה מילים נרדפות בשפות הלטיניות. איך קוראים להיסטוריה אצלנו? תולדות. אלה תולדות אברהם, אלה תולדות יצחק. מה פירוש תולדות? מי הוליד אותך? את מי ילדת? עכשיו, ההיסטוריה היא סיפור, תמיד. כל היסטוריה היא סיפור, והשאלה היא מי מספר את ההיסטוריה או מי מספר את הסיפור, ומדוע, למה מספרים את הסיפור. מי מספר? עכשיו, השאלה אף פעם איננה אם זה היה או לא היה, זאת שאלה בכלל לא מעניינת. השאלה אם מה שמספרים מנביע משהו אחר. כלומר, האם הסיפור מעורר הד? האם הסיפור מייצר סיפור חדש? האם הסיפור מעורר שאלות? האם הסיפור מעורר ויכוח? האם הסיפור מעורר התרסה? אין שום חשיבות לשאלה אם זה היה או לא היה, כי דבר אחד ודאי אפשר להגיד, אף אחד, אבל באמת אף אחד, לא יודע למתוח את הקו עד היכן סיפור ומהיכן היסטוריה. זו שאלה שאין לה תשובה. כי אם אתה אומר, מהי נקודת הציון ההיסטורית הראשונה? מהו בכלל מבחן של היסטוריה? כמו שאומרת התורה, על פי שניים עדים יקום דבר. כלומר, יותר מאשר אדם אחד יכול לספר באופן בלתי תלוי משהו שמספרים עליו. אבל לצורך העניין, כאשר אתה לא יודע מי המחבר, ואתם יודעים שספר בראשית מתחיל, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אבל אף אחד לא אומר לנו מי מדבר, מי מספר, מי נמען הסיפור, למה מספרים, מדוע, מתי, היכן. הסיפור מתחיל כסיפור מתח, אין לך מושג מי מדבר, מהיכן הוא מדבר, אל מי הוא פונה, אבל אין אדם בעולם המערבי שלא מכיר את הפסוק, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כלומר, זה סיפור שמהדהד, זה סיפור שאפשר להתווכח איתו. אתה בהחלט יכול להגיד, לא מכיר את אלוהים, לא יודע מה זה בראשית, העולם היה תמיד, יש כל מיני אלפי ויכוחים. עצם זה שזה מעורר ויכוח, זה מורה על העובדה שהספר חי, מנביע, מדובב, מעורר מחשבה, גורם לעיון בעין, גורם לקשב באוזן, גורם להפתעה בתודעה. הגדולה של הסיפור המקראי היא בדיוק זאת, ולכן השאלה לא אם זה היה או לא היה. השאלה הפשוטה היא, האם יש פה מישהו בשם אדון לוי או גברת כהן? תרימו יד רגע. בבקשה, יש פה כמה וכמה אדון לוי וגברת כהן. אם יש אדון לוי וגברת כהן, זאת אומרת שאבא של אדון כהן הוא גם אדון כהן, ואבא של בעלה, נאמר, של גברת לוי, הוא גם לוי. ממתי? לא ממשרד הפנים, לא מהעלייה הראשונה, לא מהמאה העשירית, אנחנו לא יודעים ממתי מתחיל לוי, אבל אנחנו יודעים שלוי הוא בן לוי, הוא בן לוי, הוא בן לוי, עד לוי בן יעקב. עכשיו, האם היה לוי בן יעקב? אם יש נכד של לוי, מסתם היה לוי. אם היה לוי, אז אבא שלו יעקב גם היה. אם היה יעקב, גם אבא שלו יצחק היה. אם היה יצחק, גם אבא שלו אברהם היה. אנחנו לא יודעים למתוח את הקו בין סטורי והיסטורי. אף אחד לא יודע. אבל אנחנו יודעים דבר אחד. העולם נברא לגבי העם היהודי בספר מספר וסיפור, או בספר ספר וסיפור. זו לשון ספר יצירה, שאומר לנו בל"ב נתיבות פליאות חוכמה נברא העולם. מה זה ל"ב נתיבות פליאות חוכמה? כ"ב אותיות יסוד ו10 ספירות בלימה. את כ"ב האותיות כולכם מכירים, כ"ב האותיות של לשון הקודש מאלף עד תו. את 10 הספירות אתם גם מכירים, אתם פשוט קוראים להם 10 מספרים, אין שום הבדל בין ספרה, ספר, מספר, מספרים, זה אותו דבר. העולם או הסיפור נברא באותיות ובמספרים, ככה זה. סיפור שאין לו אותיות ומספרים לא יכול להיות מסופר. אותיות ומספרים שאין להם סיפור נשכחות.
העולם נברא בספר, מספר וסיפור, מבראשית ועד הסיפור האחרון שאנחנו מספרים היום. לכן לסיפור יש תוקף היסטורי לא פחות מאשר לכל הוויה אחרת. והעדות החיצונית איננה מכריעה, העדות הפנימית היא מכריעה. לצורך העניין, אם הייתי אומרת, נאמר שגל צונאמי חלילה היה מוחק את תל אביב. האם היינו יכולים לבנות מחדש את תל אביב לפי זיכרון דברים של יעקב שבתאי? כן. הוא מפרט כל רחוב וכל פינה וכל סיפור. כלומר, כמות האינפורמציה על תל אביב שיש בזיכרון דברים ובסוף דבר של יעקב שבתאי מאפשרת לנו לברוא מחדש את תל אביב, בדיוק כשם שעגנון של בוצ'אץ' בספרו עיר ומלואה נבראה מחדש בתודעה של הקוראים, למרות שהם מעולם לא היו שם. אבל הם נוסעים לשם בטיולים של מרכז שזר או יד בן צבי או החברה ההיסטורית. הם מדברים על זה, הם זוכרים את בוצ'אץ' למרות שהם אף פעם לא היו שם. כי למה שיש קיום בסיפור יש חיים, למה שאין סיפור אין חיים. המילה סיפור, המילה תולדות, המילה עדות, המילה היסטוריה, כולן מילים נרדפות. רק מה שיש עליו עדות, רק מה שיש עליו סיפור, רק מה שיש עליו תולדות הוא חי. והסיפור המקראי בחר בקו מאוד מעניין. הוא מתחיל את הסיפור כאמור בלי לנקוב בזהות המספר ובלי לנקוב בזהות הנמענים או בזמן או במקום. הוא מתחיל את הסיפור כדי ליצור רקע לספר שמות. כל ספר בראשית כוונתו ליצור, נאמר, כמו בתיאטרון, ההקדמה שלפני המחזה. ספר בראשית מספר לנו ב50 פרקים איך הגענו למצב שהפכנו ממשפחה חופשית ידועת איסורים למשפחה שהפכה להיות לעם משועבד. עכשיו ברשותכם אני אשב. הנה עובד לכם ספר. עוד מעט אני אקום. ספר בראשית הוא אחד הספרים היפים בעולם בחוכמתו. הוא מספר לנו ראשית חוכמה שאין שום משפחות מאושרות. הטרגדיה האנושית אומרת אין אף משפחה מאושרת. אדם וחווה הם הורים לרוצח ולנרצח והם הורים שכולים. העולם נברא אחרי שהם התאבלו והתייסרו. העולם מתחיל בקין והבל, אלה שני בני האדם הראשונים שנולדו על פני האדמה מאיש ואישה. מה, יש מישהו שזה מפתיע אותו? זה חדש לו? לא, זה ידוע, כן? אבל כל ספר בראשית בא לספר לנו את הטרגדיה האנושית בתוך המשפחה. במקום שאמור להיות הכי בטוח והכי אוהב והכי נלבב, מספרים לנו על רצח וקנאה ושנאה ובגידה ואסון וכל הדברים הכי רעים והאיומים שיכולים להיות, החל בגילוי עריות וכלה בגניבה והמתה ורצח, הכל רע מאוד. ספר בראשית טורח לספר לנו שתולדות האדם בדורות הראשונים הם רעים עד מאוד. יש 20 דורות עד לאברהם, מאברהם עד משה 7 דורות. 20 הדורות הראשונים, אלה הדורות 10 מהם, הם אלה שקוראים להם מאדם עד נוח. הדורות שאחר כך אלה הדורות של התפשטות האנושות, לא העם היהודי אלא מבנה האנושות, שם חם ויפת, אסיה, אפריקה ואירופה. שם זה אסיה, חם זה אפריקה, יפת זו אירופה, כלומר בריאת האנושות כולה, לא בריאת העם היהודי. וחשוב להזכיר את זה, ספר בראשית פותח בבריאת האדם ככלל, בהשתלשלות משפחת האדם בכיוונים שונים, ובבריאת העמים כולם בשלוש היבשות שהיו נודעות אז. ואז הוא מתמקד בסיפורה של משפחה אחת, משפחת אברהם, בן תרח, ומספר את סיפורה. משה, גיבור ספר שמות, שהוא הנושא העיקרי שלנו, הוא שביעי לאברהם. אברהם אביו של יצחק, יצחק אביו של יעקב, יעקב אביו של לוי, לוי אביו של קהת, קהת אביו של עמרם, עמרם אביו של משה. מה אנחנו יודעים על משה?
מעט מאוד, להפליא עד כמה מעט, לגבי אדם שהוא גיבור תרבות שאין דומה לו. הוא אדם יחיד במינו, שלא דומה לאף אדם אחר. מה שהוא זכה לו, אף אדם אחר לא זכה לו, לא קצת ולא הרבה. אדם שהתחיל את הסיפור הגדול שלו כגואל, כמנהיג, כנביא, כמחוקק, כמשורר, כחומל, בגיל 80, חברים, כל מי שפה מעבר ל-79, מגיל 80 הוא התחיל את סיפור חייו האוניברסלי. קודם לכן היה לו סיפור פרטי, כמו לכל אדם. אבל שום דבר בחייו לא היה כאצל כל אדם אחר. קודם כל, למרבה הצער, הוא נולד מגילוי עריות. נאמר בהתחלה, ויקח איש מבית לוי אישה ויקח איש בן לוי אישה בת לוי. מי זה האיש בן לוי? עמרם, בנו של קהת, בנו של לוי. מי זה האישה? יוכבד בת לוי. יוכבד היא דודתו של עמרם. אלה נישואים אסורים לחלוטין, אסור לאדם להתחתן עם דודה שלו. אבל עמרם הוא אחיינה של יוכבד, ויוכבד היא דודתו של עמרם. עמרם ויוכבד הם אבא ואימא של משה, אהרון ומרים, משפחה שראשיתה בגילוי עריות. והתורה לא מסתירה את זה, כי כמה פרקים אחר כך היא מציינת במפורש שמדובר בעמרם שלקח את דודתו יוכבד. למה? כי במסורת היהודית, כדי שאדם יהיה איזשהו טיפוס של משיח, הוא חייב להיות מזרע אחר. כלומר, לא ככל אדם. נישואי עריות אסורים במפורש. ב-39 סוגים מנויים בפרשת העריות בספר ויקרא שקוראים ביום הכיפורים. אבל משה, אהרון ומרים הם כולם ילדים של גילוי עריות, כי יוכבד היא ביתו הרביעית של לוי. ללוי היו 4 ילדים. גרשון, קהת, מררי ויוכבד. כל בני גרשון הם לוויים. כל בני קהת הם כהנים, רק בני קהת הם כהנים. קהת ק"ה, רק בני קהת הם כהנים. כל בני מררי הם לוויים. כל ילדיה של יוכבד הם המשפחה שקוראים לה מרים, אהרון ומשה. זה הסדר. מרים היא האחות הבכורה, אהרון הוא הילד השני, משה הוא בן הזקונים, והמשפחה הזו מחוברת בכל מיני חיבורים יוצאי דופן בגלל העובדה שזו משפחה שראשיתה בגילוי עריות. התורה לא מסתירה את זה. התורה דוברת אמת, וכל דבר שהיא מספרת לגופו של אדם ולגופו של עניין. יש סיבה לכל דבר ודבר. אז אנחנו יודעים את המעט הזה על נסיבות לידתו של משה. אנחנו יודעים שהוא נולד בתקופה שהעם היה משועבד, משום שפרעה גזר על הזכרים, על הלידה, ואנחנו זוכרים את סיפור המיילדות. הוא אמר למיילדות העבריות שהן חייבות להרוג את הבנים, כי העם פרה ושגשג והתרבה. רק תארו לכם איך במהלך 4 או 5 דורות, העם הפך מ70 נפש שירדו מצרימה ל600,000 איש, כן? זה לא מעט. אבל הדבר שמעניין אותנו הוא שספר שמות בא לספר שקם מלך חדש שלא ידע את יוסף. זה משהו מאוד חשוב. העובדה שהיו לך זכויות בתקופה היסטורית אחת איננה מבטיחה לך שום דבר בתקופה היסטורית אחרת, וזה לקח שכדאי לכולנו לזכור כאז כן היום. לזכויות אנוש אין תוקף נצחי. בדור של יוסף פרעה היה אסיר תודה ליוסף, והוא הרשה למשפחת יוסף לאביו ולאחיו לדור בארץ גושן, אבל כדרכם של יהודים הם הצטיינו והם עשו והם עוררו קנאה ושנאה, והפרעה החדש שקם אחרי כמה דורות שיעבד אותם והעביד אותם. הסיפור על בניית הפירמידות הוא כמובן לא מדויק בכלל. הפירמידות נבנו הרבה מאות שנים לפני הזמן של בני ישראל במצרים, במאה ה-13 לפני הספירה בערך. אבל לענייננו הסיפור הוא של מצוקה גדולה.
עבדות, מצוקה, קושי. על הרקע הזה אנחנו שומעים את הדבר הראשון על משה. אני מדלגת על הסיפור של התיבה ושהוא גדל בבית מלך מצרים. מה שברור שהוא לא גדל ככל האדם. הוא לא נולד ככל האדם והוא לא גדל ככל האדם. הוא פתאום מופיע על זירת הסיפור. ומה שני הסיפורים הראשונים שמספרים עליו? הוא רצח מצרי והוא רצח עברי. משה מתחיל כרוצח, אנשים שוכחים את זה, כדאי בכלל מאוד לקרוא את ספר שמות. ההיסטוריה שלנו מתחילה בגיבור שמופיע על בימת ההיסטוריה הכללית שלנו. אני עדיין בהיסטוריה הפרטית שלו. בהיסטוריה הפרטית הוא מופיע כרוצח, בהיסטוריה הכללית הוא בן 80. אבל בין שהוא רוצח כאשר הוא גדל בארמון ויצא וראה למה משה רצח, הוא היה רודף צדק, הוא לא התכוון להיות רוצח. הוא ראה איש מצרי מתעמר באיש עברי, והוא ראה שזה סוג של עוול שהוא לא יכול היה לעמוד בו, הוא לקח את החוק לידיים והוא הרג אותו. ולא די בכך, אלא שאחר כך הוא הרג אדם נוסף, והוא היה צריך לברוח משום שהדברים הגיעו לפרעה, שהיה שם רצח בלי משפט, הוא הפך להיות לפושע נרדף. כדאי מאוד לזכור את זה. אין לנו שום גיבורים מסוג היפים והאמיצים. הגיבור שלנו מתחיל כילד של גילוי עריות, כאדם רוצח נרדף על חטאו, כאדם שלקח את החוק בידיים ללא משפט, והוא בורח למדיין. הוא מוצא חסות אצל יתרו כהן מדיין, מה שמלמד אותנו שאין שום סיבה להתייחס בשנאה או בחשד למי שאיננו בן עמך, אלא להפך. ליתרו מוקדשת פרשה שלמה בתורה, כי הוא היה אדם חכם שיעץ עצות חשובות בקשר להנהלת המשפט, כן? תיקח לך אנשים ישרים שאינם רודפי בצע, כן? אבל לענייננו, אנחנו נעשה עכשיו דילוג למשה בן ה-80. אחרי שהוא היה אדם רודף צדק, כי איך הוא הגיע ליתרו? הוא עזר לבנות של יתרו שלקחו את הצאן לבאר, והיו שם רועים מדיינים שהתאכזרו אליהם, והוא גירש את הרועים ועזר לבנות יתרו לשאוב את המים, וכשהם חזרו הביתה הרבה יותר מוקדם, ואבא שלהם שאל אותם, מה הקדמתם היום לבוא? אז הם סיפרו לו שהרועים הרעים שבדרך כלל מתנכלים אליהם, הפעם גורשו בידי משה. כלומר, משה תמיד היה רודף צדק. בכל מקום שהוא היה עד לעוול, הוא עשה משהו כדי לתקן את העוול. לא תמיד במסגרת החוק, לא תמיד במסגרת הנורמה, אבל הוא תמיד היה רודף צדק, הוא מעולם לא עשה שום דבר לטובת עצמו, הוא פעל אך ורק לטובת זולתו. עכשיו, כאשר הוא מופיע על במת ההיסטוריה, אנחנו נמצאים במדבר מול הסנה, ושם נאמר משהו מאוד מעניין. הוא רואה סנה שבוער ואיננו עוקל. עד כאן נאמר שהיינו ברגע היסטורי, מכאן אנחנו קופצים בזינוק למטה היסטוריה, למשהו שאי אפשר לשחזר אותו, שאי אפשר לבחון אותו, שאי אפשר לאשר אותו, אפשר רק לשמוע לו. הסיפור אומר לנו שהיה במדבר סנה בוער, כלומר איזשהו שיח שהאש מלחכת אותו, אבל הוא לא נשרף כמו כל שיח אחר. והוא שומע, והוא סקרן מטבעו של דבר, הוא רואה עם כבשים, הוא רוצה לראות מה קורה, מה זה, יש שם אש כזאת באמצע המדבר, וכשהוא מתקרב, הוא רואה מלאך אלוהים, כתוב במפורש, ונאמר לו, של נעליך מעל רגליך, כי אדמת קודם, כן? זוכרים את המשפט הזה, את השל נעליך מעל רגליך. כאן מתחיל הרגע ההיסטורי, כלומר, מישהו שומע קול אלוהי, ובהתחלה כתוב שהוא רואה מלאך, ואז נאמר שאלוהים מדבר בו. ההבחנה בין אל למלאך איננה חתוכה כלל ועיקר בחומש. בפירוש כתוב, זה מישהו בחוץ. אפשר להתרחק עם הסיגר. אפשר לא שאין בקשה פה? אוקיי. די, ילכה. אוקיי, משה רואה מלאך ומכסה את פניו מאימת המראה, ושומע קול אלוהים מדבר בו, ומתחיל מזה של של נעליך מעל רגליך,
ואז אלוהים אומר לו שהוא נבחר כדי לגאול את עמו. זה בא בהפתעה גמורה. משה בן 80 חברים. משה בן 80. ומה הוא אומר לאלוהים? הוא אומר, אתה טועה לגמרי, אני האדם הלא מתאים, אני ערל שפתיים, אני כבד לשון, בעברית אני מגמגם, אני חסר כל קריזמה, אין לי שום יכולת רהיטות ביטוי, אף אחד לא יקשיב לי, מי אני ומה אני, עפר ואפר אנוכי. משה ענב מכל אדם אשר על פני האדמה. לא די שהוא זקן בן 80, והוא זקן תשוש בגיל 80, אדם רגיל, איננו מלא עוז ועזוז, ובוודאי שבדרך כלל איננו מלא השראה והנהגה, אבל מה הוא כן? הוא שומע את מה שאלוהים אומר לו, והוא נושא ונותן איתו. הוא אומר לו, אני כבד פה וכבד לשון, אני לא יכול, אני נרדף. אלוהים מרגיע אותו. מי שרודף אותך כפושע רוצח כבר מת. עברו שנים, הכל נשכח, אתה רשאי לחזור למצרים. על זה שהוא אומר לו, אני לא יכול לדבר, אז הוא אומר, טוב, שמענו. אהרון אחיך ידבר במקומך. כלומר, אלוהים לא מתרשם מההסתייגויות ומההתרסות של בן אנוש. אלוהים בחר בו, על פי דבריו, מסיבה אחת. כשאלוהים רוצה לשבח את משה, הוא אומר, ומשה האיש ענב יותר מכל אדם אשר על פני האדמה. תחשבו על הגיבור שלנו, שלא כמו כל הגיבורים בכל התרבויות האחרות. הוא לא יפה תואר, אין אף מילה על המראה שלו. הוא לא חזק וגיבור, להפך הוא זקן בן 80. הוא לא בעל שושלת, הוא לא בעל ייחוס, הוא לא בעל הון, הוא לא בעל אדמות. אין לו שום דבר שיש למנהיגים אחרים. אין לו דם מלכותי ואין לו תואר כלום. הוא רואה צאן, זקן, מגמגם, חלש, שאין לו שום סוג של ביטחון עצמי, יש לו רק רדיפת צדק, ואלוהים משכנע אותו שעליו מוטלת המשימה, משום שהוא אומר, ועל זה אלוהים נכנע, הוא אומר, שמעתי את זעקת עמי, שמעתי את עוניים, הייתי עד למצוקה שלהם, ואני אלוהים בחרתי בך כדי שאתה תגאל אותה. את הסיפור, והוא אומר לו מראש, אני אכביד את לב פרעה, והוא לא ייתן לך, וזה הרקע לסיפור הידוע של 10 המכות, שאנחנו חוזרים עליו בידי סדר פסח. כדאי מאוד דרך אגב לקרוא את הפרקים הראשונים של ספר שמות, במקום לקרוא את ההגדה, משום שספר שמות הוא יצירת פאר ספרותי, בעוד שההגדה היא שמיכת טלאים מעצבנת, אבל ספר שמות הוא פשוט נהדר. את ההגדה יצרו בשלב מאוחר מאוד. ההבדל הוא שההגדה נוצרה בידי חז"ל. את התורה כתבו כהנים. והכהנים היו בעלי השראה נבואית, בעלי השראה שירית, בעלי כישרון היסטורי, בצורה נפלאה. עכשיו, אני רוצה לעשות דילוג ולומר ככה. התחלתי ואמרתי שגדולה של סיפור זה שהסיפור חוזר ומסופר. הוא לא רק פעם אחת קראתי ושכחתי, אלא משהו בסיפור מעורר סוג של הד, קשב, סקרנות, ביקורת, רצון לשפר, רצון לעדכן. מה הספר הראשון שסיפר מחדש את ספר שמות? קוראים לו ספר היובלים. ספר היובלים נמצא בין מגילות מדבר יהודה, אני מיד אקריא לכם ממנו. ספר היובלים נמצא בין מגילות מדבר יהודה, שכולן כתבי קודש, ללא יוצא מן הכלל, אני חוזרת. ספר היובלים נמצא בין מגילות מדבר יהודה, כתוב בעברית נהדרת. כל מגילות מדבר יהודה, או כל מגילות קומראן, או כל המגילות הגנוזות, זה הכל מילים נרדפות, כולן כתבי קודש שמספרות מחדש את הסיפור המקראי. מי רשאי היה לספר מחדש את הסיפור המקראי? מי שכתב אותו מלכתחילה. כהנים ונביאים כתבו, וכהנים ונביאים סיפרו מחדש. אף אחד לא אמר להם שאסור לספר. הרעיון של קנוניזציה, 24 and no more, יש רק 24 ספרים ואנחנו לא מרשים אף ספר נוסף. זה המצאה של חז"ל אחרי חורבן המקדש, הם רצו לעשות קנוניזציה והם אסרו לכתוב והם רצו את התורה שבעל פה. זה סיפור אחר, זה נושא להרצאה אחרת. אבל אנחנו נמצאים כרגע באלף הראשון לפני הספירה, כשכל מי שנחה עליו הרוח משבט לוי או אדם אחר,
יכול לכתוב ולספר מחדש את הסיפור המקראי. לכן ספר דברים מספר מחדש את הספרים שקודמים לו. ספר דברים כתוב כאוטוביוגרפיה של משה. בספר דברים משה מספר את הסיפור בגוף ראשון. בספר שמות משה הוא נושא הסיפור, הוא לא מספר הסיפור. אלוהים הוא גיבור הסיפור. במגילת המקדש אלוהים מספר את הסיפור. בספר היובלים שמיד נקריא ממנו מספר את הסיפור מלאך הפנים, כלומר המלאך הגבוה ביותר, רואה פני אלוהים. ולמה הוא מספר את הסיפור למשה והיכן? הוא מספר את הסיפור הנפלא של 48 היובלים שקדמו לחייו של משה. משה הוא בן היובל 49. יובל זה 49 שנים והשנה ה-50. אתם יודעים שאנחנו נכנסנו לארץ, אולי אתם לא יודעים, ביובל הגדול, יובל ה-50, בדור שאחרי משה. כי למה? כי ביובל הגדול, בשנת יובל ה-50, הארץ חוזרת לבעליה. כל הבעלויות הקודמות מתבטלות לפי חוק התורה, וספר היובלים מספר את סיפור 49 היובלים שקדמו לכניסה לארץ. הספר נפתח בתיאור רגע אחרי מעמד סיני. מעמד סיני היה ביום ראשון ה-15 לחודש השלישי בחג השבועות, וספר היובלים מתחיל ב-16 לחודש השלישי, כאשר משה נקרא לעלות להר, כדי שהמלאך ילמד אותו את כל ההיסטוריה של 48 היובלים, שהוא לא היה בהם. משה לא יודע שום דבר על מה שקדם לו. הוא גדל בארמון מלך מצרים. תזכרו, הוא לא הלך לחדר, לא היו לו מורים עבריים, לא היה מי שיספר לו, אבא שלו בכלל נעלם מהסיפור, מהרגע שהוא נולד. כלומר, משה הוא בבחינת טבולה ראסה ביחס לכל מה שקרה לעם שלו מראשית הסיפור. אז בעל ספר היובלים, אחד מהכהנים מבני צדוק, שהיו הסופרים העיקריים ומעבירי המסורת העיקריים, מספר מחדש את הסיפור. עכשיו רגע. כך מתחיל הספר. זה דבר מחלקות העיתים לתורה ולתעודה, למעשה השנים לשבועי יובליהם בכל שני העולם, אשר דיבר למשה בהר סיני, בעלותו לקחת את לוחות האבן, התורה והמצווה בדבר אלוהים כדברו אליו, עלה אל ראש ההר. אני חוזרת על משפט הפתיחה. זה דבר מחלקות העיתים. שימו לב מה הדבר הכי חשוב. מה זה מחלקות העיתים? איך מחלקים את הזמן? תזכרו שאמרתי, העולם נברא בספר, ספר וסיפור. ספר זה מספרים. כי למה? על כל סיפור מותר לנו לספר את הכל מחדש, כמה שאנחנו רק רוצים. מה אסור לנו לשנות? אף מספר. אף לא מספר אחד. אם כל 7 ימים שבת, שום משא ומתן לא יכול לשכנע אותנו ששבת יכולה להיות כל 6 ימים. אם חג השבועות חייב להיות 7 שבועות אחרי ה-26 לחודש ניסן שבו יצאנו ממצרים, זה הזמן של מעבר ים סוף, אי אפשר לשאת ולתת ולהגיד, שמעו יש לי כרטיס טיסה ליוון, אפשר להקדים את ליל הסדר איזה יום יומיים. אי אפשר לשאת ולתת על שום מספר, מספר זה תאריך. אי אפשר לשאת על זה ש49 שנים מוכרחות להקדים את היובל, כשם ש6 ימי חול מוכרחים להקדים את השבת. על הכל אפשר לשאת ולתת, על הכל אפשר לספר מחדש. אי אפשר לשאת ולתת אפילו מילימטר על שום דבר שקשור למספרים. לכן, זה דבר מחלקות העיתים או חלוקות הזמנים לתורה ולתעודה. למסורת הכתובה, תורה לעולם כתובה, זה חשוב. משה הוא הכותב האנושי הראשון לפי המסורת הזו. יש כמובן מסורת קודמת ב10 הדורות הראשונים לאדם, חנוך בן ירד הוא הסופר הראשון, אבל אנחנו כרגע בספר שמות, במקבילה של ספר שמות, ומשה מלבד כל הדברים האחרים שאמרתי עליו,
הוא האדם הראשון שקורא וכותב ממקור שמימי, וחוזר מן השמיים עם ספר שמיועד לכל בני ישראל. זה מהדברים הגדולים ביותר, בניגוד לתורה המצרית, שהייתה חבויה בתוך הפירמידות, שהייתה שמורה כסודי סודות רק בידי הכהנים המצריים. איש מהעם המצרי הפשוט לא ידע לקרוא הירוגליפים או לכתוב הירוגליפים, איש לא שמע את הסיפור המצרי, רק יחידי סגולה. אצלנו הסיפור הוא הפוך. אדם אחד נלקח לשמיים, או זכה לגילוי שמימי, או שמע את דבר אלוהים, וחזר עם עדות כתובה. העדות הכתובה הזו אין בה שום סוד, היא כולה גלויה לפני כל העם, ולא רק שהיא גלויה, אלא חוזרים וקוראים אותה מדי שבת בשבתו, לפני כולם. אין שום סודות בדבר האל. דבר האל משמיים נמסר, נכתב בידי אדם, נועד לכולם בשווה. כאן מתחיל השוויון העקרוני של העם היהודי. אחר כך מוציאים משם ומשם, אבל השוויון בזיקה לדבר האל הכתוב הוא יסוד מוסד של העם היהודי. זה דבר מחלקות העיתים לתורה ולתעודה. למעשה השנים, כלומר כמה ימים יש בשנה, 364, לשבועי היובלים. בכל יובל יש 7 שמיטות, בכל שני העולם. לעולם יש שנים ספורות ומדודות מרגע הבריאה ועד רגע הסיפור, כאמור סוף 49 היובלים, או כמעט, לא, מצטערת, אנחנו ביובל שלפני היובל החמישי, כן? ביובל ה-49. בכל שני העולם אשר דיבר למשה בהר סיני, בעלותו לקחת את לוחות האבן, התורה והמצווה. התורה והמצווה חקוקות על אבן, אגב בגלל זה קראו למדפיסים הראשונים מחוקקים, כי הכתיבה הראשונה הייתה חקיקה על אבן, ולכן, וכתוב בשירת דבורה, מזבולון או מסחר, מחוקקים, כן? המחוקקים היו הכותבים הראשונים בדפוס, לכן קראו להם, למדפיסים קראו מחוקקים. מדפיסים זה מילה מודרנית, מחוקקים זה המילה הישנה למדפיסים. אשר דיבר למשה בהר סיני בעלותו, לקחת את לוחות האבן, התורה והמצווה בדבר אלוהים, כדברו אליו, עלה אל ראש ההר. והנה מתחיל הסיפור, ככה אומר המלאך. ויהי בשנה הראשונה, שימו לב להדגשה של הזמן, לכל רגע של הזמן. ויהי בשנה הראשונה לצאת בני ישראל ממצרים בחודש השלישי, ב16. אמרתי לכם שמעמד סיני היה ב15, כן? זה חג השבועות, ב15 לחודש סיוון, לא כמו שאנחנו חוגגים, ב6 לסיוון, בגלל קלקול הלוח, אבל בלוח המקורי הכהני, חג השבועות היה 7 שבתות אחרי יציאת מצרים, ב26 לחודש ניסן, חג השבועות היה ב15 בסיוון, אנחנו עכשיו ביום אחרי מעמד סיני. ויהי בשנה הראשונה לצאת בני ישראל ממצרים, בחודש השלישי, ב16 לחודש הזה דיבר אלוהים אל משה לאמור, עלה אליי ההרה ואתנה לך את 2 לוחות האבן, התורה והמצווה, אשר כתבתי להורותם. אני כתבתי אותם כדי שאתה תורה אותם. המילה תורה זה מלשון הוראה. ותזכרו את הפועל להורות, כי אחר כך משה יגיד לאחיו הלוויים, יורו משפטיך ליעקב, תורתך לישראל. רק שבט לוי, בזכות ההוראה הזאת שמשה בן לוי אומר לאחיו הלוויים בני לוי, רק אתם חברים, רק לכם נאמר יורו משפטיך ליעקב, תורתך לישראל, ולכם נחלה לא תהיה לכם בארץ, כי אני נחלתכם, אחוזה לא תהיה לכם בארץ, כי אני אחוזתכם. אתם תהיו שייכים לקבוצה שקוראים לה הגר, היתום, האלמנה והלוי אשר בשעריך. התחתית של השוליים החברתיים של מי שאין לו שום מקור כלכלי להתפרנס ממנו. אתם חברים, תלמדו כל השנה, ושבועיים או 3 בשנה תעבדו בפולחן המקדש. אבל יש בשנה 52 שבועות, כל שנה ושנה אתם תלמדו 50 או 49 שבועות את כל העדה כולה, 3 שבועות או 2 שבועות אתם תשרתו במקדש, אבל בשנה יש 52 שבועות. אוקיי, ויהי בשנה הראשונה לצאת בני ישראל ממצרים בחודש השלישי, ב16 לחודש הזה, דיבר אלוהים אל משה לאמור, עלה אליי ההרה, ואתנה לך את 2 לוחות האבן, התורה והמצווה אשר כתבתי להורותם.
ויעל משה אל הר האלוהים, וישכון כבוד אלוהים על הר סיני, ויחסהו הענן 6 ימים. ויקרא אל משה ביום השביעי, תשימו לב לשבע, כל הזמן יש כאן שביעיות. ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן, וירא את כבוד אלוהים כאש בוערת בראש ההר. ויהי משה בהר 40 יום ו40 לילה, ויודיעהו אלוהים את הראשונים ואת אשר יבוא. כלומר הוא מלמד אותו את מה שהיה, את הראשונים את הראשית, ואת אשר יבוא את מה שיהיה. ויודיעהו אלוהים את הראשונים ואת אשר יבוא הגיד לו, את מחלקות העיתים לתורה ולתעודה. הוא הסביר לו את חלוקות הזמן, דהיינו, כל 7 ימים שבת, כל 7 חודשים ראשונים בשנה 7 מועדי אדוני, כל שנה שביעית שמיטה, כל 7 שבתות שנים יובל. המחזוריות השביעונית הנצחית הזאת, מה עניינה? שביתה מעמל. תזכרו שזה ניתן לעם שהיה משועבד. משועבד זה אדם שאין לו שעון, אין לו זמן, אין לו בעלות או אוטונומיה על זמנו ועל עבודתו. השבת, השבתון, המועדים, השמיטות והיובלים משווים בין כל בני האדם. הם חלים בשווה על כל מי שגר בקהילה יהודית, אין הבדל בין יהודים ללא יהודים. כל מי שגר בקהילה יהודית זכאי לשביתה שביעונית מחזורית שמקדשת את החירות. אני ממשיכה. ויאמר אליו, שים לבך לכל הדברים אשר אנוכי מגיד לך בהר הזה, וכתוב בספר. אין לנו שום תורה שבעל פה. מה שאלוהים אומר כותבים בספר. לכן התורה שבעל פה אסורה בכתיבה. היא נכתבה רק לקראת סוף האלף הראשון, אבל לפני כן התורה לבדה הייתה מחויבת בכתיבה. התורה שבעל פה בגלל נסיבות היסטוריות מורכבות נאסרה להיכתב, ונכתבה עם עליית האסלאם בגלל חרדה גדולה שאם לא יכתבו את התורה שבעל פה לא יישאר שום דבר. היא הייתה פשוטה כמשמעה, אסורה בכתיבה, היא הייתה תורה שבעל פה. ויאמר אליו, שים לבך לכל הדברים אשר אנוכי מגיד לך בהר הזה, וכתוב בספר. שימו לב, משה חייב להיות הכותב הראשון. וכתוב בספר, למען ידעו דורותם כי לא עזבתים. אלוהים יודע שיהיה מי שיפקפק בו, והוא יודע על הגלות, והוא יודע שיהיו כאלה שיאמרו אלוהים עזבנו ואלוהים נטשנו. הוא אומר, אתה תכתוב בספר, אני יודע את כל מה שיהיה, אני יודע מראשית אחרית. וכתוב בספר, למען ידעו דורותם כי לא עזבתים על כל הרע אשר עשו להפר את הברית אשר אנוכי קוראת ביני ובינך היום לדורותם בהר סיני. ויהי כן בבוא עליהם כל הדברים האלה, וענתה התורה והתעודה הזאת, כי ישכחו את כל מצוותיי ואת כל אשר אצווך, וידעו כי צדקתי מהם בכל משפטיהם ובכל קללותם, וידעו כי באמת הייתי עמם. ואתה כתוב לך את כל הדברים האלה אשר הודיעך היום, כי ידעתי את מרים, מלשון מרד, וידעתי את מרים ועורפם הקשה, בטרם השכנם בארץ אשר נשבעתי לאבותם, לאברהם, ליצחק וליעקב, לאמור לזרעכם אתן ארץ זבת חלב ודבש, ואכלו ושבעו והלכו אחרי אלוהים אחרים. אוקיי, אני אפסיק כאן את כל מה שיהיה, את כל הדברים הרעים. אני רק אסתפק בזה שאני מבקשת שתזכרו שבאלף הראשון לפני הספירה, במאות האחרונות לפני הספירה, סיפרו מחדש את ספר שמות. סיפרו מחדש את ספר בראשית. ספר היובלים מספר מחדש את 50 הפרקים של ספר בראשית ואת 20 הפרקים האחרונים של ספר שמות על פי סדר שהוא בוחר. כלומר הוא מתחיל ממשה על מעמד סיני ואז הוא חוזר חזרה לסיפור הבריאה. סליחה? להיסטוריה כאילו. כן, כלומר, אבל כאן יש לנו מספר. אלוהים מדבר או המלאך מדבר ויש לנו שומע, משה. אבל בספר בראשית אין לנו לא מספר ולא שומע. לזה אומרים ביידיש פרטייט שון פרבסר. זאת אומרת, הסופר של ספר היובלים משפר את המבנה של ספר בראשית ומוסיף עליו 3 דברים מאוד חשובים. הדבר הראשון החשוב, הוא מוסיף תאריכים מדויקים, ממש מדויקים, ביחס לכל חודש, לכל שנה בשמיטה ולכל יובל, לכל אחד מכל הסיפורים שיש בספר בראשית ב-20 הפרקים של ספר שמות. הבן אדם גאון מתמטי, כי לחשב לאחור
את כל הסיפורים, ביחס לכל התולדות, ביחס לכל הדברים שמצויים בבראשית, ולספר את זה מחדש עם תאריכות. הבן אדם היה מי שכתב את זה היה מתמטיקאי דגול ואין לו טעויות, בדקו. הדבר המעניין השני, מלבד ההקפדה העצומה על מספרים ותאריכים בספר היובלים, זה התוספת של מלאכים בכל מקום. איפה שרק אפשר מוסיפים מלאכים. בספר בראשית יש מעט מלאכים, בספר שמות מעט מלאכים, אבל בספר היובלים יש הרבה מלאכים בכל מקום, וזה הדבר הראשון שאלוהים ברא. למה הכהנים מספרים דבר ראשון על מלאכים? כי כתוב, כי שפתי כהן ישמרו דעת כי מלאך אדוני צבאות. זה כתוב אצל הנביא מלאכי, לא במקרה שמו מלאכי, כלומר, כי שפתי כהן ישמרו דעת כי מלאך אדוני צבאות. הכהנים והמלאכים זה היינו הך. מבחינתם, המלאכים ממשיכים את השושלת הנצחית של הידע בשמיים, של הזיכרון, של התולדות, של הסיפור. הכהנים, השושלת הכהנית, רק כהן יכול להיות רק בן של כהן, ולוי יכול להיות רק בן של לוי, וזה ככה עד היום. אתה לא יכול לשחד אף אחד במשרד הפנים שירשום אותך בתור כהן או לוי, אתה יכול כל מיני דברים אחרים, אבל לא כהן או לוי, כן? זה רק אב בן אב בן. הנקודה המעניינת היא, אמרתי 3 דברים הם מוסיפים תאריכים, הם מוסיפים כהנים, והם מוסיפים המון פרקים על שבט לוי. דברים מאוד מעניינים שאין להם שום זכר בספר בראשית, הם מדלגים על כל סיפורי יוסף, הם מרחיבים מאוד בסיפורי לוי. כלומר, מותר לספר גרסאות שונות של אותו הסיפור. זה משהו שמציין את העם היהודי מראשיתו. לסיפור אין סוף ואין לו נוסח אחד מחייב. באלף הראשון לפני הספירה, עוד לא יבשה הדיו על ספר בראשית, מיד כבר מתחילים לספר מסורות מסוג ספר היובלים. אני אקריא לכם עכשיו מסורת אחרת, גם מלפני הספירה, שמתארת בקיצור נמרץ את מה קרה במעמד סיני. היה איזה צורך לעשות את זה? היה, אבל לא. יש מגילה מאוד מאוד מעניינת שמספרת על אהרון שמספר על מעמד סיני. לאהרון קוראים אלי בחר בגלל הפסוק ויהי האיש אשר אבחר בו מטהו יפרח. וכתוב והנה פרח מטה אהרון לבית לוי ויוצא פרח ויצא ציץ ויגמול שקדים. בכל אופן לאהרון קוראים בין שאר השמות שלו אלי בחר. והקטע מתחיל כך, יבינו בחוקות משה, זה הנושא, יבינו בחוקות משה. ויען אלי בחר, הוא אהרון אחיו הבכור של משה, ויען אלי בחר ויאמר שמעוני עדת אדוני והקשב כל הקהל הגדולים והקטנים לכל איש תושב. ארור האיש אשר לא יעמיד וישמור ויעשה לכל מצוות אדוני בפי משה משיחו. אני לא סתם אמרתי מקודם שמשה נחשב משיח. מה זה משיח? זה מלשון משוח בשמן המשחה. משוח בשמן המשחה אצלנו יכולים להיות רק הכהן הגדול ורק משה ורק המלך. רק את השלושה האלה מושכים בשמן המשחה. הנצרות אימצה את הרעיון המשוח וככה היא קוראת לקריסטוס. קריסטוס ביוונית זה למשוח. קריסטוס זה המשוח, אבל המקור של המשיח משוח זה בתורה. ארור האיש אשר לא יעמיד וישמור ויעש לכל המצוות בפי ויעש ויעש לכל מצוות אדוני בפי משה משיחו וללכת אחר אדוני אלוהי אבותינו המצווה לנו מהר סיני.
וידבר עם קהל ישראל פנים אל פנים, כאשר ידבר איש עם רעהו, ומראה זיו כבודו, הראנו באש באורה מלמעלה, בשמיים. ועל הארץ עמד על ההר, משה, ועל הארץ עמד על ההר להודיע, כי אין אלוה מבלעדיו, ואין צור כמוהו, וכל הקהל נעו וחתו, ורעדודיה אחזתם. איזה ביטוי יפה. רעדודיה אחזתם. מילה נדירה שהלכה לאיבוד. רעדודיה זה מה שרודולף אוטו קרא מיסטריום טרמנדום. טרמורה זה לרעוד. הרעד בפני השגב הנורא. אוקיי? רעדודיה. ר' עין ד' ו' ד' רעדודיה. ורעדודיה אחזתם מלפני כבוד אלוהים ומקולות הפלא, וינורו ויעמודו מרחוק, ומשה איש האלוהים עם אלוהים בענן, ויחס עליו הענן, כי מלאך הוא בהיקדשו, וכמלאך ידבר מפיהו, כי מי מבשר כמוהו איש חסדים ויוצר מעשים אשר לא נבראו מעולם. אני קראתי את הטקסט הנהדר הזה לא רק כדי לשמוע את רעדודיה, אלא כדי להסביר את מה שאמרתי מקודם. כל סיפור מותר לספר מחדש, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אם יש בעל השראה שיכול לספר מחדש את הסיפור, זה מותר לחלוטין. לא הייתה אצלנו קנוניזציה או סופיות של הטקסט, להפך. תורת חיים הייתה התורה שמותר לחזור ולספר אותה. עכשיו היו הרבה מאוד נוסחים, לא רק נוסח אחד, לכן יש הבדלים בין נוסח תרגום ה-70 לנוסח המסורה, בין הנוסח השומרוני לנוסח המסורה, בין נוסח מגילות מדבר יהודה לנוסח המסורה. זה היה בסדר גמור, זה היה לגמרי לגיטימי, כי את דבר אלוהים האחד אפשר היה לשמוע בצורות שונות. הנביאים, הכהנים והלוויים היו רשאים לכתוב ולספר מחדש. מתי אסרו? אחרי חורבן המקדש. כאשר התחוללה מהפכה וחכמים, אלה שקראו להם הפרושים המפרשים, אמרו שבגלל האסון הנורא של אובדן הריבונות, חורבן ירושלים, חורבן המקדש, השכינה יצאה מקודש הקודשים, כל הטראומה והטרגדיה הנוראה שקרתה ב-60 השנים שבין שנת 70 לספירה, חורבן ל-132 מרד בר כוכבא, זו התקופה שעשו בה את הקנון, שעשו בה את הקנוניזציה, בחרו 24 ספרים מכל מאות המגילות שהיו, והיו מאות מגילות, כי בקומראן מצאנו שרידים של כ-350 חיבורים שונים, חלקם מקרא, אבל חלק גדול גם לא מקרא. הם בחרו 24 ספרים, ולא יותר, הם כאילו, לזה אני קורא 24 and no more. אבל היו המון ספרים אחרים, מצאנו את חלקם בין מגילות מדבר יהודה שכולם כתבי קודש, כמו שקראתי לכם, אלוהים מדבר, משה מדבר, המלאכים מדברים, אבל יש להם מסורות אחרות, מסורות מרתקות. עכשיו, בגלל שיש הרבה מסורות ולא מסורת אחת, ובגלל שהייתה לגיטימציה להמשיך לספר את הסיפור, אנחנו יצרנו ספר שקוראים לו ספר הספרים. למרות שהיו תמיד מי שרצו להגיד רק את זה ולא את זה, רק ככה ולא ככה. מה עשו חז"ל? חז"ל אמרו אסור לחלוטין לכתוב את הספר ה-25. מה אנחנו מרשים לכם? לפרש כל מילה. מרשים לכם לפרק כל מילה, לפרש כל מילה, לדובב כל מילה, כמה שאתם רוצים. אבל לא לכתוב ספר חדש. זה אנחנו לא מרשים. אסור. אסור בתכלית האיסור. הכהנים אמרו אסור לפרש שום דבר מדעתכם. אין דבר כזה. אין דבר כזה, רק מה שכתוב מקודש. מה שמקודש אלוהי, מה שכתוב מקודש, מה שמקודש זה או מפי מלאכים או מפי אלוהים, או מה שאנחנו נקרא השראה. ובהשראה אלוהית מותר לכתוב ספרים כמה שאתה רוצה. אסור לך לפרש פירוש אנושי, זה אסור. כלומר, אני רוצה שנבין שיש לנו שתי תפיסות עולם. אחת אומרת, תכתבו, תכתבו, תכתבו ככל אשר נחה עליכם ההשראה. כל אחד רשאי לכתוב, אבל לא כל אחד חייב לקרוא. מה קוראים? את זה מחליטים אלה שממונים על הקריאה. מי ממונה על הקריאה? רק שבט לוי, שמשה בן עמרם בן לוי אמר לו, יורו משפטיך ליעקב, תורתך לישראל. כדי להורות את המשפטים, את המצוות ליעקב, כדי להורות את החוקים לישראל, מוכרחים
לקרוא ולכתוב ולפרש ולתרגם, זה דברים שלוקחים המון זמן. כולכם מכירים את המילה scholar, כמו scholarship, scholar, school, כולכם מכירים, אבל לא כולם יודעים שהמילה הנהדרת הזאת באה מהמילה סחולה ביוונית, שמשמעה זמן פנוי שמישהו אחר משלם עבורו, ולכן השם העברי, שימו לב, השם העברי לסקולרס זה בטלנים, לכן כתוב במשנה, אסור לגור בעיר שאין בה 10 בטלנים, כלומר שיש 10 למדנים שהציבור משלם את לימודם, 10, לא יותר, לא כולם, לא קהילות שלמות, לא בטלון וכסלון ופישלון, לא. חייבים להיות בכל עיר כמה בטלנים, למדנים, שימשיכו את הדעת, שימשיכו את היצירה, שימשיכו את הפירוט. כל השאר יקבדו ויעבדו, 6 ימים תעבור, וביום השביעי תפוס. אוקיי, רגע. עכשיו, תמיד תזכרו, זה לא לחינם אנחנו אומרים scholarship. scholarship זה כשמישהו מממן את הלימודים שלך, מלגה. לא לחינם אנחנו אומרים school. school זה שההורים מממנים את הלימודים של הילדים. ואם אין ביד ההורים לממן, הקהילה מממנת. כל קהילות ישראל לימדו בחינם גמור את 10 השנים הראשונות, מגיל 3 עד גיל 13, של כל ילדי ישראל ממין זכר. אם היו מלמדים גם את הילדות, היינו במקום אחר לגמרי, אבל הואיל והם לימדו רק את הילדים, וגם זה בניגוד לכל העמים האחרים שלא חלמו על זה אף פעם. בגלל זה אנחנו נשארנו מדברים עברית, וכל אלה שדיברו גרגשית, יבוסית, מצרית הירוגליפית, אכדית, שומרית, פריזית, חיבית, נעלמו מן העולם בגלל קדושת הספר. הקראתי לכם את ההתחלה של ספר היובלים והדגשתי כמה פעמים שכתוב ספר וכתב ותכתוב ועדות וברית, כי לנו נאמר שערך יש רק למה שכתוב. כי מה שאתה קורא ולומד ושומע, בין אם אתה שומע בעל פה את הכתוב ובין אם אתה קורא מן הכתב, מה שאתה קורא ושומע, מה שמנחילים לך מדור לדור, שבת בשבת, כיתה בכיתה, לימוד בלימוד, את זה אי אפשר לקחת ממך, בעוד שכל רכוש גשמי בין חצי דקה אפשר לקחת ממך. אם למדת את לוח הכפל, ולומדים את לוח הכפל בספר במדבר, בפרשות שהנשיאים מביאים חלקים ממה שנאמר להם, או אם למדת את 7 ימי השבוע, ואתה סופר, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, את זה אי אפשר לקחת ממך, את חלוקת הזמן, את המספרים, את האחוזים, את כ"ב האותיות, את זה אי אפשר לקחת ממך. אבל אם לא למדת את זה, אתה תיכחד ותיעלם באיזשהו שלב, כי לא יהיה שום דרך אחרת לשמור, להעביר, להנחיל, לספר את סיפור התולדות. התורה לקחה על עצמה לספר בצורה מבריקה סיפור של תולדות שמתחיל באדם הראשון שנברא בידי אלוהים, וממשיך בשני בניו, אחד רוצח, אחד נרצח, וממשיך ב10 הדורות הראשונים, שהשביעי שבהם נאמר, כתוב בספר בראשית, ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים. על השאלה, מה פתאום אלוהים לקח אותו? למה כל האחרים כתוב עליהם שהם הולידו בנים, נולדו לזה, ורק על חנוך כתוב, ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים. 3 ספרים נכתבו על זה, ספר היובלים, ספר חנוך הראשון, ספר חנוך השני, ספר חנוך השלישי. למה הוא לקח אותו? כמובן כדי ללמד אותו לקרוא, לכתוב ולספור. אין שום דבר יותר חשוב מזה. האיש, ולכן חנוך זה מלשון חינוך, כל עובדי משרד החינוך, כי חנוך המחנך הראשון שלמד לקרוא, לכתוב ולספור. ואז הוא חזר מן השמיים, מהמורים המלאכים, עם ספרייה ענקית של 366 ספרים. מסכן מתושלח, היה צריך להוריד את האבק, ומתושלח חי כל כך הרבה זמן, כי לקח לו 900 ומשהו שנים ללמוד את מה שאביו למד במשך 6 יובלים. חנוך היה בשמיים 6 כפול 49. נלקח לשמיים בגיל 70. הוא היה 364 שנים בשמיים, ובשנה 365 הוא חזר לארץ ללמד את בנו מתושלח לקרוא, לכתוב ולספור. מתושלח לימד את בנו למך, ולמך לימד את בנו נוח, ונוח לימד את בנו שם, וככה זה ממשיך,
שם הוא מלכי צדק, לפי כמה אגדות, מלכי צדק פגש את אברהם, מלכי צדק לימד את אברהם. יש לנו שושלות של קוראים וכותבים שמביאים ספרים מהשמיים, שמלאכים מלמדים אותם. עכשיו, השאלה היא כמובן לא אם זה היה או לא היה, אלא מה חשוב. חשוב לקרוא ולכתוב, ואם חשוב לקרוא ולכתוב, אתה מספר ספרים נפלאים על קריאה וכתיבה, על השראה, ואתה מנציח את הספרים האלה, ואתה אומר, התורה מקודשת. כי מה הדבר הוודאי שאנחנו יודעים על אלוהים? קודם כל, לא דרכי דרככם ולא דרככם דרכי. עיני אדוני משוטטות בכל הארץ, לא כמונו. אלוהים יודע מראשית אחרית, בהחלט לא כמונו. יש רק דבר אחד משותף לאלוהים ולאדם. אלוהים, המלאכים והאדם, אלה היצורים היחידים שקוראים, כותבים ומדברים. כל האחרים אינם קוראים, אינם כותבים ואינם מדברים דיבור שאפשר להנחיל מדור לדור. אל תגידו לי שאתם מבינים היטב את הכלב שלכם ושהחתול מוסרת מסרים. זה לא דיבור כתוב. אני מדברת על דיבור כתוב, על דיבור שהוא עדות, ברית, תורה, מסורת. כל המילים האלה הן נרדפות. מסורת זה מה שדור אחד מוסר לדור שני. ברית זה מה שבין השמיים לארץ, כן? איך מציג אלוהים את עצמו כל הזמן? אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתיכם מארץ מצרים מבית עבדים. מה נאסר עליכם לעשות שהייתם עבדים? לקרוא, לכתוב, לנוח, ללמד. לבחור את אורחות חייכם, כי עבדים לא בוחרים שום דבר. לעבדים אין זמן, עבדים לא יכולים לשבות, עבדים לא יכולים לקרוא ולכתוב, עבדים לא יכולים ללמד. בארצות הברית של אמריקה הצליפו בשוט בכל עבד שחור שתפסו אותו עם עיפרון ומחברת. במאה ה-19, במאה ה-18, במאה ה-17 הצליפו בשוט, ככה זה במוזיאון העבדות בלואיזיאנה, הצליפו בשוט בכל עבד שחור שמצאו אותו מנסה ללמוד לקרוא ולכתוב. אבל העבד הראשון שלמד לקרוא ולכתוב, פרדריק דאגלס, סיפר איך זה שהוא שמע אצל הגברת שבביתה הוא עבד, שהקריאה לילדיה את הסיפור של ספר שמות, שלח את עמי, והוא אמר, בנו זה מדובר. ואז הוא סיפר לילדים, הוא אמר, בואו נשחק, אני אזרוק לכם כדור ואתם תגידו לי איזה אותיות זה. או אסור היה לו ללמוד בצורה פורמלית, אבל היות והוא היה עבד בית, הוא סידר את החדר כשהאימא הייתה מלמדת את הילדים, והיה מציץ מעבר לכתף שלה. הוא נורא רצה ללמוד והוא למד, והעבד הראשון שלמד לקרוא היה זה שהעיר את העבדים השחורים להתחיל את המרד. כלומר, צדקו מאוד הגברים היהודים שלא הרשו לנשים ללמוד, כי הם ידעו שהנשים הראשונות שתלמדנה לא תסכמנה לחוקי העוול של חז"ל, שאמרו שכל המלמד את ביתו תורה כאילו מלמדה תפלוס. הם מאוד הקפידו לא ללמד אף אישה ללמוד לקרוא ולכתוב, זה היה להם מאוד חשוב. התנא הכי חשוב, אלעזר רבי אליעזר בן הורקנוס אמר, ישרפו דברי תורה ואל ימסרו לנשים. לא היה אף יהודי אחר שאמר משפט ישרפו דברי תורה. אבל בחיר התנאים אמר, ישרפו דברי תורה ואל ימסרו לנשים, כי אנחנו רוצים שהנשים תהיינה שפחות המשפחה, שתהיינה משרתות של הבית. אבל לא לעולם חוסן, הגיעו ימים שגם נשים לומדות לקרוא ולכתוב, אמנם בניגוד לדעתם של גברים בכל מיני מקומות, אבל במאה ה-20 כל הנשים הולכות לבית ספר, בעולם המערבי המודרני, לא בכל העולם, כי יש עדיין הרבה מקומות כמו בתימן או בסעודיה שהן לא לומדות, אבל הרעיון שילדה יכולה ללמוד כמו ילד חי וקיים. עכשיו אני יודעת שאמנון מסמן שצריך לסיים, אני רוצה להקריא לכם עוד משפט אחד ממקום בלתי צפוי. איך מורה חסידי יעקב ליינר מאיזביצ'ה, האח או הדוד של בעל מאה שילוח, כותב בספר בית יעקב למה משה נבחר מכל בני האדם להיות נביא, גואל, מושיע, מספר סיפור, מחוקק, גיבור ספרותי. למה? שימו לב לעברית היפה של המאה ה-19. משה רבינו לא היה לו שום נגיעה משום דבר, רק כל כוונתו היה לטובת כלל ישראל. וזה היה מפורש אצלו בכל רגע, ולכן היה משה רבנו עליו השלום הבן חורין האמיתי.
שאם לא היה בן חורין אמיתי, לא היה נבחר מכל ישראל לגואל. והוא גאל כל ישראל לפי שהיה מדוגל בחירות. המאה ה-19, וינה, כאשר רדפו את היהודים והוציאו להם את הנשמה בתקופה של קרל לוגר, ראש עיריית וינה האנטישמי, הם בחרו לדבר על משה בהרחבה, כי הוא היה מדוגל בחירות, והם נחשפו לחירות, והעם היהודי העריץ את החירות, עד שבעוונותיו הגדולים הוא הפך לעם כובש בלי שהוא התכוון, ולא היה לו את האומץ ואת החוכמה לקום ולהגיד, טעינו, זו שגגה, מן הדין להעניק חירות לכל יושבי הארץ, כי אנחנו עם שהתחיל בקידוש החירות ובדחיית השעבוד, ומצאנו את עצמנו היום מרוסקים בגלל ששכחנו את הדבר החשוב הזה, שעם אחד לא יכול לכבוש ולשעבד עם אחר, וכל בני אדם נולדו שווים בזיקתם לחופש, שוויון וכבוד האדם, ובזכות לדעת אמת וצדק שמצויים בקודש קודשים, לפי דברי מגילות מדבר יהודה, כך כתוב, רוחות דעת אמת וצדק בקודש קודשים, רוחי שבת מאירים, כלומר הדעת, האמת והצדק הם ראשיתנו, ובגלל ששכחנו את זה אנחנו נמצאים היכן שאנחנו נמצאים, ובכך אני אסיים, ואני מאוד מודה לכם על הקשב שלכם.